שלום, אנחנו מאוד שמחים להיות איתכם שוב היום, והיום יש לנו נמר בחדר. נמר שיצא מן המאורה שלו, ובנדיבות יפה הסכים לבוא להתראיין לכתב העת שלנו, לסטטוס. חבר מאוד ותיק, לא טרף אותי כל כך הרבה שנים. אני מניחה שרבים מכם שמעו עליו. פלי הנמר. פלי, תודה רבה שבאת. תודה רבה לך שהזמנת אותי. מה זה באתי, נעניתי? באתי בשמחה, באנרגיה ובאהבה. מה זה פה? אנחנו עושים רק מה שאנחנו אוהבים. ומה שאנחנו אוהבים, אנחנו עושים. נכון, מדהים. אני אגיד שפלי הוא גם איש יסודי. הוא שאל אותי על מה נדבר, הוא התכונן. אני אגיד שגם אני התכוננתי, וצפיתי בסרטונים שלו ובדברים שהוא כתב, ואנחנו מאוד נשתדל לעשות היום משהו ייחודי, ולנסות ללמוד מפלי את סוד ההצלחה שלו, את הסיפור שלו, כי הוא באמת מקור השראה. אז נצא לדרך, פלי. תודה רבה, אהבתי את זה, מקור השראה, אני אוהב את זה. תודה, תודה. תספר על עצמך, מי אתה? במקום שאני אספר עליך, אתה תספר. בדיוק, אני אספר על עצמי, וכל מה שאני אומר, למרות שזה מצחיק תמיד, כי לא צחוק, אנשים לא לומדים. אנשים חייבים שיהיה קצת הומור על החיים, זה מה שאני מספר, זה אמיתי, זה נכון. אז אנחנו נספר. איך התחלת? כן, איך התחלת? איך הגעת להיות נמר? כן, זהו, אני אספר. אני, כמו שעדנה אמרה, כבר בן 76 השנה, אז תמיד שאלו אותי מתי זה התחיל. אז התחלתי ללכת אחורה לפי האירועים שעשיתי, ואז זה בערך לפני 40 ומשהו שנה. אני עבדתי 10 שנים באיזה חברה קטנה ולא ידועה, לא יודע אם שמעתם את השם שלנו, IBM. טעמתי 10 שנים מחיי, אז היו אומרים, join IBM and see the world. אז הייתי ב-IBM 10 שנים, ושם בין הג'ובים השונים הייתי מנהל השיווק. ואתה מנהל שיווק ומחירות, אתה צריך להכשיר אנשים חדשים שמצטרפים. תחשבו, זה 50 שנה אחורה, תחשבו מי היה, מאיפה מקורות הגיוס לחברה, כמו IBM שמדברים על טכנולוגיה, אין. או שהם היו בוגרי ממר"ם, ובטח אין להם מושג על מחירות, כי הם טכנולוגיים, או שהם היו קצת מבוגרי האוניברסיטה בתל אביב, כשאני למדתי, היו קצת בוגרי, לא קראו לזה מדעי המחשב, עוד לא היה, אבל למדו משהו, גם הם לא ידעו שום על מחירות. הייתי צריך להתחיל קורס מחירות, ואז אמרתי, מה אני אלמד אותם? הם כבר שמעו על מחירות, לא שמעו על מחירות. נשאל מה הלקוחות רוצים, הלקוחות שהם ישרתו אותם, מה הם רוצים? אז אמרתי, מה אתם רוצים? ובא לי רעיון מהטבע, מטאפורות, כי מטאפורות מאוד עובדות. אתה לוקח מתחום ידע אחד, מה אנשים מכירים, לתחום ידע אחר. מה אתם רוצים שאיש שמשרת אתכם? מחירות, שירות יהיה. זברה, ג'ירפה או נמר. הרוב אמרו נמר, לא ידעו למה. אז הסברתי להם, וככה התחילה התיאוריה שלמה. התחילה תורת חיים שלמים, שהפכתי להיות נמר, והמשרד שלי כולו מנומר. אני לובש גנדים מנומרים. אני יודעת, הייתי במאורת הנמר, אני יודעת. כן, פה זה שקט, כי אמרתי זה לצילום, שלא ירצד כל מיני דברים כאלה. וככה זה התחיל, ועכשיו אנשים אומרים, תגיד, השתגעת? מה זה, לא מתאים לך? מה אתה נמר? אמרתי, מאוד מתאים לי. אנשים הפעילו לי מניפולציות רגשיות, כי הוא לא מתאים, זה לא מכובד, אמרתי, מה זאת אומרת? אני אוהב את זה, ככה אני עושה, זה נראה טוב בעיני עצמי, האנשים גם יאמינו בזה, ואחר כך האמינו. הייתי צריך לעמוד על שלי. יפה מאוד. אני רוצה לשאול בהקשר הזה, בסופו של דבר, כל העולם שלנו זה מחירות. משום מה... שכנוע, אני קורא שכנוע, אנשים מחירות, למחירות יש קונוטציה שלילית. רציתי להגיד את זה. בכל שפה. נכון. I sold him, זאת אומרת, השחלתי אותו. למכור זה להשחיל, נכון? לכן אני אומר, זה לא מחירות, זה שכנוע. אז אני מוכנה לקבל את התיקון, למרות שאני דווקא בראש שלך אומרת, בואו נגיד בגלוי, מחירות. כן. וכולם צריכים למכור, כי אחרת אין להם עתיד. ברור. אפילו המעוז שלכאורה מתרחק מזה, שזה האקדמיה. אם היא לא מוכרת, אין לה סטודנטים. ברור, זה ברור לגמרי. אני שומע מהם, אנחנו חייבים למכור, תביא לי סטודנטים לפקולטה או לקורס. אמרתי, מה סטוב תביא לי? יש לך מה להציע להם? למכור? לא חשבתי על זה. תמכור את עצמך. אז לקחת באמת את הנושא הזה של מחירות והפכת אותו
אומנות. כן. אבל אני רוצה להמשיך עם הסיפור האישי שלך. IBM, בשנים ההם לעבוד ב-IBM, אני זוכרת, כי גם אני לא נולדתי אתמול, היה משהו שכולם שמחו והיו גאים בו, וכמו שאמרת, כולל המשפט Join IBM, כן. למה עזבת אחרי 10 שנים? בדיוק, גם לא הבינו. אני אחרי 10 שנים, תמיד ידעתי, הרגשתי בעצמי מתוכי, שאני טיפוס להיות עצמאי. זה היה נהדר ב-IBM, למדתי בית ספר של החיים היה אז. זה היה בית ספר של החיים ב-IBM, למדתי הכל. ועזבתי בכיף, אף אחד, אני לא כעסתי עליהם, לא כעסו עליי. הבינו שאני הולך לעשות משהו שאני אוהב בו, לא שלא אהבתי IBM, משהו אחר. ואני בעצמי תמיד מצאת את עצמי קורא. אני תמיד קורא. 2 דקות אני לא מדבר איתך עם מישהו אחר, אני פותח ספר קורא. היום פותחים כהן טלפון, אני קורא שם את הספרים. ברור, גם אני. הכל שם בקינדל ועברית. 2 אפליקציות חזקות, קינדל ועברית. אז אני מצאת את עצמי תמיד קורא, אבל למה עף לי הוכח את המחשבה? אני שאלתי למה בחרת לעזוב מקום שנחשב לכל כך מבוקש. נכון, ממש, קודם כל אף אחד לא האמין שאני עוזב. נכון. כל אבא שלי אשתי, מה השתגעת, זה מקום טוב, וזה אמרתי, יש לי רעיון. אני מאוד אוהב לקרוא, אני קורא גם מידיה, עיתונים, אז הכל פרינט, זה עולם הפרינט, 1981, אין אינטרנט, אין מובייל, אין כלום. ואני אוהב עיתונים, זה החיים שלי. אני גם לוקח ספר, אני מריח אותו. אני אוהב לריח דפוס, וריח הנייר, גם לנייר יש ריח. נכון. אז אני רוצה לעשות עיתון, בא לי מידיה, ועיתון מודפס, מי יקרא את זה? מי קורא בעברית? מי קורא בזה? אמרתי, תראו, יש שם קצת עיתונות באנגלית, מן העולם. קראו לזה Computer World, הכרתי את המול של זה במסצ'וסטס, אבל לא כותב מילה אחת על מה קורה בישראל. אין דיווח על מה קורה בישראל. בואו נעשה עיתון בעברית. מיד התקשרתי למול של Computer World בארצות הברית, במסצ'וסטס, ואמרתי לו, אני רוצה להיות affiliation שלך. זאת אומרת שאני אשלם לך סכום חודשי, ואוכל לתרגם כתבות על מה קורה בעולם, כי זה אין מפה ידע, ואנחנו נוסיף את העברית. ככה התחלנו עיתון, ואז אמרו לי, איך תקרא לעיתון? אמרתי שם, שעד היום זה הפך לשם מותג, ואנשים אמרו, איזה שם זה? אנשים ומחשבים. אמרו לי, למה אתה אומר אנשים ומחשבים? תגיד מחשבים בריבוע, כאילו. אמרתי, לא, עד היום אני מאמין בזה, מאמין, וזה לא סיסמה, אתה יודע. תן לי אנשים טובים, מחשבים לא כל כך, עולה על המגרש, ננצח. תן לי מחשבים הכי טובים שיש, אנשים גרועים לא מתחילים לך. אתה יודע שזה בסוף גם... זה אנשים, נכון? אתה יודע שזה גם קצת הסיפור של המלחמה הזאת, שאנחנו בעיצומה. רק אנשים. של טכנולוגיה כשלה. בלי היכולת להשתמש בה ולהשתמש בה כמו שצריך, אז קשה להצליח. כל הסיפור של אנשים ומחשבים הוא רלוונטי היום בדיוק כמו שהוא היה. אז איך התחלת אז? איך הכרת? אז לא היה אינטרנט, לא היה... כלום. איך הגעת לבחור של האפילייט, להיות אפילייט של... לא תאמינו. נו, מה היה אז? בפקס. זה היה עולם הפקסים. אף אחד לא מאמין מה זה פקס, כן. והוא נענה לך? כן, לא תאמין. אני זוכר עד היום את השמות. גלב יש לי זיכרון לא רע. To say the least, כן. הבן אדם לא צריך. יעלך זר ולא פיך. זה אני. קראו לה דיינה למורליה. בחורה. היא הייתה מנהלת השיווק. לפני שאני אפנה אליו, אני קצת מריח איתה. אם לא הולך איתה, אני אלך הלאה. כי אם אני... זה בחיים ככה. אם פונה למנכ"ל, לבעלים, והוא לא מסכים, אני לא יכול לפנות לאף אחד אחר. הנה, פונה למנהל המורליה, במדלת שיווק, לא הסכים, אני יכול לתעלה. הנה, יש לכם טיפ ראשון. באמת, תמיד זה ככה. לא ללכת ישר אל המנכ"ל. כן, כי וואו, זה כבר יפה. אז אמרתי, דיינה המורליה, היא לא תענה, לא יודע מה הסיבה, כי לא הכרתי אותה ולא הכירה אותנו, והיא גם לא נשמעת לי יהודייה, ואני אומר את זה מה השם עוד פעם? דיינה למורליה, זה איטלקיה. אז אמרתי, היא לא יהודיה, כי עם יהודים זה הרבה יותר קל לעשות עסקים, באמת. בעיקר בארצות הברית. קודם כל, אתה יהודי בישראל, אתה יודע קצת יידיש, אתה מלך העולם שם. אז כתבתי לה, והיא אמרה לי, רעיון טוב. חייתי מבסוט, רעיון טוב. ישר נענתה? כן. אמרה, רעיון טוב. אולי כי היית חלוץ? יכול להיות. כי אף אחד אחר בעולם לא פנה אליה קודם? היה Computer World Affiliate, אני חושב באנגליה, היה לה משהו באנגליה. הבנתי. אבל לא היה להם בארצות איזוטרית, כמו ישראל. זה ישראל שאין בה הייטק, ואין בה סטארט-אפ ניישן, 81, אין בה כלום. יש IT של IBM והסביבה. וככה התחלנו.
ככה ממש התחלנו, גייסתי עיתונאים, והרמנו את העיתון. מאין גייסת את העיתונאים? אז לא היה פייסבוק ולא כלום. איך גייסת עיתונאים? לא תאמיני. את העיתונאי, את העורך הראשון גייסתי, כי הכרתי מישהו שהכיר אותו, אמר לי, כדאי לך לדבר עם דודי, יאללה דודי בוא תתחיל לעבוד פה, עבד פה. לא, העיתונאי הראשון אחר. העיתונאי הראשון, זה קוראים לו גד שמרון, שמוכר עד היום. הוא אומר את זה בעצמו, אז אני יכול להגיד. הוא עבד אצלנו ככיסוי לעבודתו כאיש מוסד בחו"ל. מקווה שעכשיו הוא לא בא לחסל אותי. כן, הוא סיפר את זה בעצמו, הוא היה כתב במעריב, ואצלנו עשה פארט-טיים ג'וב כזה להיות העורך. זהו, ואחר כך משם ככה התגלגלנו. והתחלת מהבית? לא התחלנו מהבית. או שישר התחלת עם משרד ועם... לא, התחלנו בחדר מדרגות של בניין בתל אביב. בעניין של תל אביב, בחדרי מדרגות, מתחת לגרם המדרגות, נוצר עוד איזה חדרון. כן. כי הגרם עולה למה יש לך מחדרון? שם אשתי הקוסמת, שתכף נדבר עליה, כי אי אפשר לדבר. רגע, ב-81 כבר היית נשוי? כן, הייתי ב-81 נשוי. הקוסמת ואני 52 שנה ביחד. 52 שנה. והעיתון? והעיתון 42 שנה. הבנתי. אז 10 שנים. אז הייתם כבר נשואים? כן, היינו נשואים, בטח. וזה היה מלכתחילה מיזם משותף של שניכם? דליה התחילה לפני כן להוציא לאור ספרים. דליה הרי מוציאה לאור ספרים, הוציאה ספרים, ספרי קוסמים וספרי ורד מוסנזון, ספר השירה הכי נמכר בישראל. אף אחד לא סופר את מספר המהדורות, אבל כ-200,000 עותקים נקנו מספר שנכתב בכתב יד. אני באתי לוורד מוסנזון, שהיא דודה של דבורה עומר, שהוצאנו ספר לדבורה עומר, ואז דבורה אמרה, תשמע כאן פה, יש פה את בדודה שלי, הצעירה, בת אחותי. היא צעירה, עוד לא בצבא, 16, אתה מוכן לקרוא את הכתב יד שם? בטח אני קראתי, אמרתי, וואו, כל כך יפה, נוציא את זה כמו שזה. איך נעשה סדר צלם, דפות? אמרתי, לא, בכתב היד שהיא כתבה. איזה רעיון יצירתי. זה יצא משהו, דברים שם הספר מהמם, דברים שצריכים לעבור. ואפשר למצוא את זה עוד היום באינטרנט? אני לא יודע אם זה עלה באינטרנט. בסימניה אולי. דליה הוציאה לאור ספרים, ואחרי זה היא מכרה את כל העסק למודן, כעבור כמה שנים, שעשינו כבר אנשים מחשבים, לא היה זמן לטפל גם בדבר הזה, ויכול להיות, אפשר לחפש. אז מההתחלה יצאתם לדרך ביחד. כן, ביחד. אתה והקוסמת, אתה ודליה. She who must be obeyed, אני קורא. בבקשה? She who must be obeyed. כן. וכשיצאתם לדרך אז הייתם אתם שניכם והעורך, והתחלתם, זהו? והמשכנו הלאה, ככה התחלנו להתגלגל. היינו בחדר מדרגות, גרם מדרגות של מקום אחד, גרם מדרגות אחר, עד שעברנו למשרד הראשון המסודר, זה היה מול קולנוע תל אביב. פעם היה בניין יפה, קולנוע תל אביב. בטח. משהו, הוא נהרס מאז, עכשיו בנו שם בדירות, ושם בפינסקר, אני קורא, פינסקר 64. על יד תיאטרון האוהל. בדיוק, נכון, תיאטרון האוהל, אנשים אומרים, מי זה האוהל, איזה תיאטרון? כן, שם היינו והמשכנו להתגלגל, להתפתח, ואז אי אפשר בעולם לחיות רק ממדיה. מדיה בלבד אי אפשר, רק מהפרסום שלה. ואז אמרנו, כעבור איזה 10 שנים, 11 שנה, עשינו את הכנס הראשון. מדיה חייבת להביא כנסים. מתי עשיתם כנס ראשון? אני חושב ב-91. זאת אומרת, 10 שנים אחרי שיצאתם לאור. וזה היה ירחון, שבועון. יפה מאוד שאמרת, כל הכבוד. התחלנו דו שבועון, ותוך 2 גיליונות עברנו לשבועון. מה אתה אומר? שוב, יעלך זר ולא פיך, עד היום, באף תחום, לא עיתון כללי לאישה, נגיד שפונה לכולם, בתחום מסוים אין שבועון. בדרך כלל זה יהיה, אתם יודעים, נו, איך קוראים לזה? ניוזלטרים יש היום הרבה. לא, היום אינטרנט, מה שאתה רוצה, אבל אין לך במודפס רבעון, בדרך כלל זה רבעון. התדירות הכי גבוהה זה רבעון, בדרך כלל לפעמים יש דו ירחון וירחון. אנחנו יצאנו מיד בשבועון, עד היום אין שבועון. אני חושב, מה השתגעת בקצב כזה? אמרתי, התעשייה היא כל כך דינמית, על מה תכתוב? על האירועים, על מה שקורה בתעשייה, חברות חדשות והנכנסות, הכל לפני סטארט-אפ ניישן, שנהיה הייפ או לא נורמלי. זה עדיין תעשייה מסורתית, אבל חדשנית.
וככה התחלנו, עברנו מהר מאוד לשבועון. אמרו, מה, אתה השתגעת? איך אתה תעשה כל שבוע? כל שבוע. ומה, בהתחלה הייתי עושה כל העבודות. כל העבודות. הייתי הנהג. קנינו פיאט פיורינו, שיש לה תא מטען כזה, קטן גדול. הייתי מדפיס בירושלים, בדפוס הג'רוזלם פוסט. מעניין. לא תאמינו, בדפוס לא תאמינו, כי אנחנו רצינו להדפיס את זה, לא על נייר עיתון. זה הרעיון, אומנם זה עיתון, אבל לא רציתי נייר עיתון, כי רציתי מכובד יותר לתעשייה. מישהו חבר אומר, לך לג'רוזלם פוסט בירושלים, לא ליד הבית, לא כלום, ושם הם נתקעו עם סטוק. הם רצו להדפיס ספרי תנ"ך למישהו בחול. ספר תנ"ך, מדפיסים הנייר מאוד משובח. לבן, איכותי, זה 120 גרם, אני יודע מה, לא 80 אפילו. באתי לשם, אמרתי, יאללה, אני קונה את כל הסטוק שאני עכשיו. מה, אתה עובד עלינו? מה תעשה עם הנייר? אמרתי, אני אדפיס אצלכם פה. רעיון טוב, אנחנו אוהבים להדפיס כזה דבר. ואני זוכר שהיינו מדפיסים, בא בבוקר, הייתי מגיע בבוקר, אם אתם יודעים, פעם היו ברומיידס, שמהם היו מדפיסים, אל תשמעו, תהליך מסובך, זה לא כמו היום, וכל הדפוס היה בא לראות מה אנחנו כותבים, לפני שמדפיסים, והייתי מעלה חזרה, ממלא את הפיורינו, שבקושי כבר נסע מהמטען הזה, יורד לתל אביב, להגיע לדואר, לשלוח לנו מנויים בדואר. פעם היה כזה סידור, דואר. כן, היה פעם. היה בזה אלמנט, אנחנו מדברים עכשיו על הנושא של היזמות, שגם זה היום מאוד מעניין מנהלים, מפני שאנחנו חיים בעולם מאוד דינמי, ואז כולם מצפים מכולם שיהיו יזמים. אז ביזמות יש אלמנט של נטילת סיכון. ברור, סיכון. ושל השקעות וכן הלאה. התחלתם עם השקעה גדולה, עם השקעה קטנה, עם... לא תאמיני, התחלנו מראש, אמרנו, ניקח את כל הסיכון, נראה מה קורה. מהר מאוד, הרווחנו כסף. מהר מאוד, הרי בהתחלה אתה צריך לבנק, להגיד שאתה מוציא קו, פותח קו אשראי ומשהו. אמרו לי, על מה, סמכת מה אתה פותח קו אשראי? אמרתי, א', אני מגבה את זה, ב', הלקוחות שלי הם, מי הלקוחות שלך? אמרו לי, מי? אמרתי לו, הלקוחות שלי זה IBM, זה מוטורולה, כן, זה חברות, סגור, כך. תמיד תגיד, מי הלקוחות שלך, את מי אתה משרת, לפי זה תוכל לקבל קו אשראי או לא. אבל אמרנו, הולכים על זה, הסתכלנו, וזה חזר מהר מאוד בגלל הפרסומות. החברות הבינו שפונים לאנשים שאין להם דרך אחרת לפנות אליהם. תזכרו, אין אינטרנט, אין כלום. איך יפנו ללקוחות? מה יפרסמו בחו"ל? זה לא מגיע לישראל. ויצאתם לדרך בשיטה של מנויים. כן, בטח, מנויים, בטח, זה היה מנויים, דואר. אמרתי, דואר, מי נעשה? בוא נעשה משהו טוב, נלך להמשקם. המשקם זה אנשים מוגבלים, מבוגרים, שמחפשים כל עבודה שאתה נותן להם. אמרתי, נביא את העיתונים מירושלים לסניף של המשקם בגבעתיים, היום אנחנו בגבעתיים, לא יודע למה הגענו לשם, והם ידעים עבודה. מקבלים את זה בבוקר, עד אחר הצהריים, הם צריכים להכניס את כל העיתונים לבנדרולה, לשלוח אותם כזה בנדרולה חבק בעברית, ששמים את המדבקה שהבאנו להם, מדבקה מהמחשב, וככה שולחים בדואר. היינו באים לדואר ישראל, לרמפה של הדואר. נתנו להיכנס לרמפה, לא נותנים כל אחד להיכנס לרמפה. אבל אנחנו בדרך המיוחדת, הלבבית, החביבה האמיתית, פעם שלישית, הצלחנו לבוא לרמפה, לפתוח את המכונית, את הבגז' ולפרוק את כל העיתונים. יפה מאוד. אז דיברנו גם על האלמנט של לעבור מלהיות שכיר, להיות עצמאי, ודיברנו גם כמובן על הנושא של אומנות המחירה, ודיברנו גם על איך מתחילים, שאנשים שמתחילים תמיד רוצים לדעת, הקוראים שלנו, של סטטוס. הייתי שמחה שטיפה נעמיק במעבר הזה משכיר לעצמאי, כי אני רואה אצל אנשים רבים שרוצים לעבור מלהיות שכיר, להיות עצמאי. אני רואה שהמעבר הזה הוא בסופו של דבר קו פרשת המים הכי מאתגר, הכי מאתגר. אני איתך, הנה, הוא קשה. מספר לך על עצמי, מספר... מה היה קשה? מניסיוני, זה קשה מאוד. היית רגיל למשכורת מ-IBM? הכל דופק כמו שעון, אתה יודע, כן? משלמים, הכל. מכונית, אתה דואג למכונית, מכונית של החברה, מה אכפת לי, כן? דלק. פתאום אתה, המכונית שלך, אתה צריך לטפל בה שלא ישרטו לך אותה.
אתה צריך לחפש לחניה, אתה צריך לשלם עליה, ועולם אחר, ממש עולם אחר, וזה מאוד קשה, הסוד להצלחה שלי. הנה, עכשיו הסוד, כבר נתן לכם בהתחלה, לא צריך להאזין כל השעה, אבל תישארו פה, כן? הסוד... בוודאי הם יישארו, יש הרבה סיפורים מרתקים, רק התחלנו. עכשיו זה מתחבר, שעשיתי את כל הדרך יחד עם אשתי. הקוסמת שלי, דליה, אסיה, פלד, הקוסמת, תעשו באינטרנט, תראו עליה, ואני ביחד, 24/7, 52 שנה. 42 שנה באנשים ומחשבים, ועשינו הכל יחד בחלוקת עבודה. חייבים לייצר חלוקת עבודה, אתם מכירים את זה, כי אם שניים עושים אותו דבר, אף אחד לא עושה שום דבר. כי כל אחד חושב שהוא עושה, אתם מכירים, לא. קוראים לזה דיפוזיה של אחריות. יפה מאוד, בדיוק ככה, הוא עושה, מי עושה? הוא, מי השם? הוא. אז עשינו חלוקת עבודה שפשוט התאימה לאופי שלנו, זה לא שכפינו אחד על השני, לכן הכל יצא באנרגיה ואהבה, דיברנו על זה. אז מה יצא? דליה מאוד אוהבת, היא הצד הריאלי, מספרים, חוקים, כללים, אז היא מיד נהייתה שרת הפנים, ניהול כספים, היא המנכ"לית, קודם כל היא המנכ"לית, to start with. כל אחד אומר, אשתך עובדת איתך, אז היא בטח המזכירה שלך, היא לא המזכירה שלי, היא המנכ"לית, אני העוזר שלה אם כבר, כן? שהוא must be obeyed, זוכרים? והיא שר הפנים, יש לה את המנכ"לית, כספים, משאבי אנוש, זה תחומי הפעילות שלה, ואני שר החוץ, המתאבד השיעי, כל מיני משימות לא ברורות, קשות, אני הולך עליהם, מה יכול להיות? אני הולך, אמרנו, מסתכן, הולך, אומר, אני כבר אגיע לשם, אני אסתדר, עם אנשים אני מתכוון. ואז אני עשיתי שיווק, פרסום, מחירות, עזרתי גם במערכת, כי יש לי יד קלה בכתיבה, מה שנקרא, עזרתי במערכת, כן, ככה זה עבד מעולה עד היום. חלוקת עבודה וצמודים אחד לשני. ובכל זאת אני הזמנתי אותך, בלי דליה, למרות שאני מכירה גם אותה, כי אני רוצה לפענח איתך את הסודות המאוד מיוחדים, שהשיא שלהם הוא ללא ספק סיפור הנמר, שדליה לא נעשתה נמרה. לא, אנחנו הפכים מושלמים, ניגודים מושלמים, ובטבע רק ניגודים מצליחים. למה? קח מגנט, קחו מגנטים, 2 פלוס דוחים, 2 מינוס דוחים. צד אחד מינוס, צד אחד פלוס, עובד יחד. כל הפלוסים אצלה, כל המינוסים אצלי. ככה אנחנו מסודרים. וככה אנחנו עובדים בכיף, באהבה, באמת. וזה כל, אז עד היום זה ככה. דליה היא המנכ"לית של החברה, היא אחראית על הכספים. אני בכלל לא בטוח שיש לי זכות חתימה, נדמה לי שיש לי חתימה שנייה. ואני סומך עליה בעיניים עצומות. תמיד אנשים שואלים, מה הסוד? כשאני סומך על דליה בעיניים עצומות, כי אני יודע שהיא לא תחשוב בחיים לעשות משהו שלא יצא גם לטובתי. אתם יודעים מה אני מתכוון? שלא ייגרע ממני. תמיד, והיא יודעת שזה כמובן הדדי והפוך. אז אם הגענו לנושא של העבודה המשותפת, בניהול יש דילמות. מאוד. לפעמים יש קונפליקטים. איך אתם מנהלים את זה? אז בואו, קודם כל לא חייבים להסכים על הכל. יש טעות ניהולית או תפיסתית שאומרת, לא מסכימים זה רבים. לא, מה פתאום? לא מסכים על הכל, ברור. כי אנחנו בסוף אמרנו, אנשים שונים, זוכרים? אנשים אחד מוחצן, אחד יותר מופנם, אנשים שונים. זה לא אומר שצריך להסכים, ועוד יותר מזה, לא צריך גם להבין. אני אומר, אני לא מבין אותך ולא מסכים איתך, אז איך בכל זאת? אמרתי לכם שזה יחזור לקעקוע פה. הכלה, הסוד בחיים המשותפים, הצמודים, 24/7, 52 שנה, נקרא הכלה. אז כמובן שכל אחד יודע מה זה על הכלה, to contain, זה לא הכלה הזאת. הכלה ראשי תיבות, כי הנמר אוהב ראשי תיבות בחרוזים, דיברנו על זה. זה למה? חלק מהאומנות ששכללת בנושא המחירות. תודה. כי אנשים זוכרים ראשי תיבות בחרוזים. הם מאוד עוזרים לזכור. אתה אומר ראשי תיבות, זוכרים חרוזים גם. הכלה, ה' הערכה, כ' כבוד, למד לאישה הדדי. הערכה, כבוד לילד הדדי. הערכה, כבוד למורה הדדי. ברגע שזה ככה, לא הסכמתי מה שהיא אמרה, לא הבנתי בכלל מה היא רוצה, אז מה? אז רגע, אז מה עושים? אם לא מסכימים, אז מה ההחלטה בסופו של דבר? לפעמים על פי דרכה,
כשאני מקבל את זה, למרות שלא הבנתי ולא הסכמתי, מקבל את זה. לפי התחומים שהגדרתם. בדיוק, יפה מאוד. אתה יודע, מי אחראי פה? אז זה הולך לפי דרכו. אם הוא אחראי, אתם יודעים, אחראי, איך יודעים מישהו אחראי? זה שכשזה לא הצליח, לא חותכים את הראש. זאת נקראת האחריות. הוא אחראי פה, הראש שלו פה על זה. אז ההחלטה היא שלה. או אם זה קטע שלי, ההחלטה שלי. ממש מדהים. באמת, אני אומרת לך, מרתק לגמרי. וזה אמיתי, אתה יודע, זה אמיתי. אני יודעת שזה אמיתי, אני מכירה את שניכם. אני מכירה את שניכם. דליה, אגב, אני אגיד, היות ואני מכירה את שניהם, שדליה היא יותר מאופקת, ואני כן רוצה לשאול אם היא חיה בשלום עם כל הדברים שאתה עושה, כמו ילד בן 15, ירון, גילית רגישות, כל הכבוד, ראית שנגמרו המים, ואני הסתכלתי בעיניים קלות ובאת לי, בלי להגיד מילה. זה נקרא רגישות של נמר. זה הבן הממשיך שלנו. מעולה. כן, היא קיבלה את זה. אז היא הרבה יותר מאופקת, וכל החגיגות שאתה לקחת את הנושא של המיתוג האישי, ואני רוצה עכשיו להתמקד בנושא המיתוג האישי, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. אז בואו נדבר רגע על המיתוג האישי. עכשיו, לא על אנשים ומחשבים, נחזור לזה. באיזשהו שלב, איך הבנת שכדי להצליח אתה צריך גם למתג את עצמך? אז אני אגיד לך. כן. אני אגיד לך, אני אקדים משהו להתחלה, כשפתחת את דברייך ולא רציתי להתערב, אתה יודעת, כי את פותחת, אבל עכשיו הגיעה העת לשמור את החשבון, סתם. כי מה אמרת? שנעשה פה מפגש אינטרסים. כל אחד בא לקדם משהו. שותפות אינטרס. כן, שותפות. זה עשיתי לפני שפתחנו את המצלמה. רגע, אני מספר, לא צריכה להגיד. זה יפה מאוד. אני אין לי שום אינטרס פה. לא רוצה לקדם כלום. לא את הספר ולא את הלשון, לא רוצה לקדם. מי בא לקדם? אני באתי. אני אגיד מה אני רוצה לקדם בשבילו. הוא כתב 6 ספרים, לא אחד, וזה הספר שהביא לי היום מתנה. כי זה האחרון. וזה האחרון. והוא כל כך מפואר הספר, שאני לא רואה איפה יש שם מקום לכתוב לי הקדשה, אבל אני אבקש שהוא יכתוב לנו הקדשה אחר כך. כי יש מקום מיוחד. נמצא משהו. יש מקום, יש עמוד שכתוב, אני מקדיש את הספר לאף אחד ולכל אחד במיוחד. נחמד, אז נראה את זה בהמשך. אז האינטרס שלי זה כי קראת לי, אני בא באהבה. אמרתי לך את זה, ברגע אמרת, אתה מוכן לבוא? בטח שאני לא מוכן. אני בא באהבה ובשמחה, זה לא נשאר מוכנות בכלל. נמר, אגב, נמר, ראשי תיבות, יש לו הרבה ראשי תיבות. אחד מהם, נמר, זה נכון, מוכן וראוי. אתה משחק עם האותיות לכל מיני מהדורות. מוכן וראוי. תחשבו מה זה להיות נכון למשהו, מוכן, שזה משהו אחר, וראוי. הראשי תיבות המקוריים של נמר, זה נמרץ, מתמיד ורעיונר. שאת זה אני זכרתי. בדיוק, כן. אז אין אינטרס, אני באתי כי את ביקש ואין דבר יותר טוב מזה. אז אני רוצה רגע להעמיק גם בזה, כי אנחנו מנסים לפענח את סוד ההצלחה האישי שלך ושל הביזנס שהקמת, של העסק שהקמת. אנשים שהקמנו. שהקמתם, כן, נפרגן גם לקוסמת, בהחלט, עשיתם קסם, אין מה להגיד, נפרגן גם לה. אני רק אגיד עוד מילה שדליה לא תכעס עליי, שהזמנתי אותו לבד כי רציתי שהוא ידבר בלי נוכחות של אף אחד, יספר לכם את כל הסודות שאני מנסה לשאוב ממנו, כמו שאתם רואים. אז הגענו לקטע הזה באמת של המיתוג האישי שממנו לקחת, או כן לאינטרס, לא אינטרס. מעולה. אני חושבת סוד ההצלחה בין היתר של יזמים שבאמת מצליחים, זה שגם אם יש אינטרס מאחורי הקלעים, הוא לא מיידי. וזה מה שאתה בעצם מנסה ללמד אותנו. לא מיידי, לא צריך על כל דבר מיד לקבל משהו בתמורה. יש בזה עוד אלמנט, ואני אשמח שתרחיב על זה את הדיבור, ואם אתה לא מסכים איתי, כי אני צריכה ללמוד ממך, זה האלמנט של, על נטילת סיכון כבר דיברנו, אבל יש עוד אלמנט של לאהוב הרפתקה.
עם כל זה שאני יזמת קטנה ממך, אשת עסקים קטנה ממך, אבל אני יודעת שזה חלק ממה שמשאיר אותנו רלוונטיים. דבר קצת על הקטע הזה של ההרפתקה, מה אתה אוהב? על המיתוג וההרפתקה, כן. אז אתם כולכם יודעים, תורות הניהול, יש מה שנקרא אזור נוחות. נכון. בן אדם הרי מנסה להגיע לאזור הנוחות. נכון. כי בחוץ טורפים אותך, אוכלים אותך, באזור הנוחות זה טוב. באזור הנוחות לא מתקדמים לשום מקום. אתה נהיה פתאום שלב כזה, מה אכפת לך? לא מציק לך כלום, לא תתקדם. תלך קצת מחוץ לאזור הנוחות, יטרפו אותך, יתקפו אותך, בסדר, ושזה אתה עצמך, ותהיה יותר טוב מזה. עכשיו מיתוג. והנמר מבטא את זה, את ההרפתקה. זהו, אז עכשיו מיתוג, פתאום אמרו לי, איזה ממזר אתה רצית למתג את עצמך נמר. אז אמרתי, אני אומר להם עכשיו גם, האמת, לא חשבתי על מיתוג, לא חשבתי על כלום. סיפרתי לכם, לקחתי מטאפורה מעולם אחר, מעולם הטבע, לקחתי נמר, והלכתי איתו, זה לא למה נמר ולא אריה? זהו, אז מיד הרי, כשאלה הזאת גם שאלו אותי, עד היום שואלים אותי, מיד אני אענה. ואז נהייתי נמר, אז אמרתי, אוקיי, זה יהיה המותג גם, מה אכפת לי? המותג זה מה שאנשים קוראים לך, זה לא מה שאתה מכריז על עצמך. אתה יכול לצוק, אני מותג, אף אחד לא מאמין בך, אז אתה לא תלך על זה. עכשיו, למה נמר ולא אריה? אז קודם כל אני אגיד לכם, זה בחירה. החיים הם בחירה. כל רגע בחיים בן אדם חייב לבחור את דרכו, את בן זוגות, מישהו רוצה, תבחר. והאחריות על הבחירה היא שלך. אתה בוחר, כי מישהו בוחר בשבילך, בוא נגיד עד גיל 6, 7, 8, ילדים קטנים, ההורים בוחרים בשבילם, כי הילדים לא יודעים, יכולים לטעות נורא. אבל ברגע שאתה קצת עומד על דעתך, ביהדות זה גיל בר מצווה, אתה חייב לבחור, תבחר דרכך. והאחריותך לבחור. אז א', אחריות זה א', בחירה זה ב', הנה א', ב' שלכם. א', אחריות, יש אחריות? יש. ב', בחירה. הנה, בחירה. יש. על ב', אחריות ובחירה. אנשים בורחים מאחריות, מכירים את זה בימינו אלה, לברוח מאחריות זה מצווה, ולבחור. אני אחראי לבחירתי ובוחר באחריות. מה הבחירה הכי חשובה בחייו של בן אדם? בבריאות. מוזר. הבחירה הכי חשובה של כל אחד מאיתנו זה בבריאות של עצמו, אני מתכוון. אתה חייב לבחור, אף אחד לא יכול להיות בריא במקומך, לא יכול לחיות אורח חיים בריא, אין. לא תעשה, זה מה לא יהיה. ואז נזכר, תוך כדי זה שאני אומר את זה, אתם יודעים מה אומרים? זה לא כואב, כל הקעקועים האלה, זה נראה לי נורא כואב, לא? השאלה, גם שואלים אותי כל הזמן, אז אני אומר, אני כבר לא יודע מה להגיד, אם זה בעיקר בנות שואלות, אז אני רוצה להרשים אותם איזה מאצ'ו, אז כדאי להגיד זה כואב, אני אומר, כואב נורא, יו, איך אתה עומד בזה? אני עומד, אני משתדל. וזה לא בנות אחרת. שימו לב אגב, כל כך הרבה טבעות, זה גם כן נראה לי קצת כואב, וכולם, כל הטבעות של נמרים. כן, חתולים גדולים, ביג קאטס. כן. אז אני אומר לכם, עכשיו בינינו לא כואב בכלל, אתה לא מרגיש את זה בכלל. זה כמו קצת מין דקירות קלות, ממש ככה. אולי בגלל שזה באזור הידיים, הזרועות, אז פחות כואב. אולי שעושים כאן, לא יודע, לא עשיתי אף פעם פה. דליה המאופקת. כן. לא היה לה להגיד משהו על הקעקוע, על הקעקועים? בוא נגיד שהיא לא בדיוק נדלקה על זה, אבל קיבלה את זה. זה כל היופי. הכילה. יפה מאוד. אכלה. הערכה, כבוד לנמר, המבולבל, הדדי. אני רוצה רגע להעמיק גם בזה. בעיניי, חלק מהפענוח של סוד ההצלחה שלך, זה השילובים המדהימים האלה, שבין דברים מטורפים לגמרי, ונגיד חיי משפחה מאוד סולידיים, וכל הדברים שדיברנו עליהם. בול, בדיוק ככה. אתה רוצה להגיד על זה עוד משהו? אנשים אומרים, אנחנו מוכנים ללכת עם הנמר, כי הוא יציב כמו סלע, כמו רוק. אנשים, בחיים אתה חייב להיות, הרי אתה מסתובב בכל מיני מעגלים, אתה חייב שהמרכז שלך יהיה יציב. אם מרכז לא יציב, אתה נע ונעת אף. מרכז יציב, המשפחה. המשפחה זה בת הזוג, האישה, הילדים, הנכדים, זה יהיה יציב. כל השאר... כמה ילדים יש לך? יש לנו 3 ילדודס, 3 חמודים ו2 נכדודס. 2 נכדים. נחמד. אז זה דור שלישי.
אז השילוב הזה, בדרך כלל שאתה רואה אנשים עם כל כך הרבה קעקועים, ועם כל כך הרבה צעצועים וטבעות, ואני הייתי במאורת הנמר, במשרדים של הפירמה, אנשים ומחשבים, ואתם לא יכולים לתאר לעצמכם כמה נמרים יש שם. לבוא לבקר, כן. בבקשה? שבו לבקר, זה מטורף. כמה שתחשבו שאתם חושבים, הנה, הוא מזמין אתכם לבוא לבקר אצלו. תבוא. הוא מארח למופת, זה אני יכולה להעיד. אז הנושא הזה של השילובים האלה המדהימים, עשית שילובים גם בעסק עצמו, נכון? מצד אחד נחזור קצת לפענח את סוד ההצלחה של העסק, מן המיתוג האישי לעסק עצמו. אז התחלת עם שבועון. כן. והוא היה בפרינט. פרינט, בטח. ותיארת, באמת שיתפת יפה בכל הסודות של איך מתחילים וכמה זה קשה, וההישענות על מיקור חוץ וכן הלאה וכן הלאה. היום יש בעסק כמה אנשים? בערך 40 עובדים. יפה. ומה, איך החלטת מה אין-האוס? כן. ואיך החלטת מה באוטסורסינג? יש לך היום on the payroll 40 אנשים? דליה, אתה רואה? זה הפיירול זה על הראש שלה. זה אני צריכה לעשות איתה ראיון. בטח, כן. הבנתי. אבל זה מאוד מעניין שההחלטה לבנות סביב השבועון הזה ארגון מאוד מרשים. אני מכירה את העורך, את יהודה קונפורטיס, נפרגן לו כבר לא מעט שנים. אצלנו כל העובדים זה משפחה, הרבה שנים. החברה קיימת 42 שנה, העובדים הבכירים, המשרות יותר גדולות, הם 30 שנה. אין תחלופה, זה לא דלת מסתובבת, 30 שנה. אחרים פחות, למה? כי הם יותר צעירים. הם בני 40, 50, לא יכול להיות 30 שנה. אז אני צריכה להגיד שאני מאוד אוהבת את המטאפורה של משפחה, ואני מאוד מאמינה בעצמי גם שמשפחתיות זה ערך מאוד חשוב גם בעסקים לא משפחתיים. נכון. אבל בעסקים משפחתיים בוודאי. אבל מי הוביל את זה? אתה אומר שדליה הובילה את הנושא של כספים ומשאבי אנוש וכן הלאה. הרעיון הזה שנעשה את זה כמו משפחה, נמר נראה, אם אני הולכת עם המטאפורה של הנמר, זה נורא. נמר נראה מפחיד. כן, טורף. נכון? אז אמרתי, כל אחד יבחר את החיה שהוא רוצה, או לא חיה, מה זה משנה מה? אני בחרתי נמר, אתה יכול לבחור חיה אחרת. שאלת למה לא אריה למשל, נכון? בוודאי. אז אמרתי, אני בחרתי נמר, כי זה שם, זה השם היחיד מהחתולים הגדולים שהוא בעברית. בעברית, סליחה. 3 אותיות שורש, משקל סיגולי. ניתן לחרוז, מה שאני אוהב, חרוזים. נמר, עוזר, מסתער, מהרהר, חוזר, מה שאתם רוצים. אריה, שום חרוז. אין. הלאה. פומה, כלומה. נכון? טיגריס, איריס. נגמר, אין. לכן לקחתי נמר, מבחינתי, תבחרו איזה חיה שאתם רוצים, תריצו עליה דברים, תבחרו. דיברנו באחריות הבחירה. תבחרו, ומשם תפתחו מה שאתם רוצים. או תבחרו, לא לבחור, גם אפשרות. אז היינו בקטע של השבועון. כן. ועכשיו זה התפתח. הוספנו כנסים. כנסים. כן. והכנסים קיימים עד עצם היום הזה. וואו. בשנה שאין קורונה, הרי חטפנו מכות נוראיות בשנה שאין קורונה וניתן לצאת פיזי ואין עזה, אז אנחנו עושים בשנה. אני לא ממציא ולא מגזים, עד 100 ויותר כנסים. כלומר, קטנים, לפעמים זה קטנים לפי הנושא, אתה לא דוחף סתם אנשים, רק אנשים שמתאים להם הנושא, הם באים לשמוע, ולפעמים זה כנסים של 10,000 איש ויותר. כאשר הנושא הוא מאוד מעניין, מסקרן הרבה אנשים, כמו גוגל, כמו אמזון, זה נושאים שכולם מתעניינים ורוצים לדעת לעבוד בהם, ככה אנחנו עושים. אז יש גם שבועון, שהפך להיות לאונליין. יפה מאוד, זה החלטה. המעבר מן הפרינט. תקשיב, לא תאמיני, הנה עוד פעם קושי. אני אומר יום אחד, התפרנסנו מהפרסום בעיתון המודפס, היו מודעות כמובן, כמו מה שאנחנו מכירים. אמרתי יום אחד, אתם יודעים מה? עוברים לאינטרנט. אמרו לי, מה זאת אומרת? התחיל האינטרנט.
התחיל האינטרנט, 96, התחיל האינטרנט בישראל. אספר לכם משהו נחמד בסוגריים, ופתאום אני נזכר, היה פעם שר רפאל פנחסי. הוא היה שר של אגודת ישראל, והם היו שותפים בממשלה. עכשיו בזמנו לא נתנו לאנשים להיכנס לאינטרנט, רק אוניברסיטאות יכלו, כי הם התחילו ברשת הביטנט לפני שרב לאינטרנט, אוניברסיטאות קיבלו, ומפעלים גדולים, חברת חשמל, תעשייה אווירית, הם קיבלו דומיינים ללכת לאינטרנט. אני בא לשר, אני אומר לו, אני רוצה ללכת לאינטרנט. הוא אומר לי, אתה יודע מה? לך אני מסכים. אמרתי לו, מה? למה הם לא רצו שאנשים ילכו לאינטרנט? כי פחדו שיפיצו פורנוגרפיה. זה תמיד הבעיה של החרדים, הפורנוגרפיה. אז הוא אומר לך, אני מסכים, מאמין לאנשים מחשבים שאתם עוסקים, אני רואה את העיתון שלכם המודפס, אתם עוסקים רק בנושאים מקצועיים, אפילו לא ראיתי פעם אחת תמונה של בחורה, אמרתי, זה כבר לא טוב, כנראה אין מספיק מנהלות בתעשייה, אין את מי לצלם, כן? הוא התכוון בחורה לא לבושה, אני התכוונתי עובדת. לך אני מסכים, אמרתי לו, נהדר. הוא אומר לי, רגע, מה אתה מבסוט? אמרתי לו, תודה רבה, חכה, תביא 1,500 לירות או שקל. מה הכוונה? היו צריכים לקנות את הרישיון בכסף. אמרתי, אתה יודע, מגיע לך כך, וככה נהיה לנו רישיון. ואז החבר'ה במשרד אומרים, מה אתה עובר לאינטרנט? לא היה לנו יותר מודעות. כי כל המודעות ילכו, אמרתי, אל תדאגו, יהיה פרסום באינטרנט. ועשינו טרנספורמציה, והיום מי שקורא דיילי מיילי ואת האתר, פרסומות. למה לא? כי המפרסם יודע שמי שקורא את זה, זה אנשים שמחפשים אותם. זהו, אז ככה עשינו עוד מהפכה. אז העסק התפתח במה שאנחנו קוראים צורה אורגנית, הוא עבר, הוא גדל מהפרינט, הוא גדל לכנסים והוא גדל לדיגיטל, ופתאום נעשית גם סופר. כן, נכון. וכתבת 6 ספרים. נכון. איך זה? אז מאין זה הגיע? אז אמרת לה, אני תמיד אהבתי לקרוא. אוהב, עד היום, דקה שמנה לא מדבר איתי, אופ, אני קורא. מוצא את עצמי קורא. אפילו אני אומר, לא, אין לי זמן לטלוויזיה. כי טלוויזיה היא צרכן זמן אדיר. אתה לא יכול גם לסתכל בטלוויזיה וגם לקרוא. אז השעה תוכנית, אין שעה קמיעה. אז אני מסתכל קצת מעט מאוד ואוהב לקרוא. עכשיו, בן אדם שאוהב לקרוא, גם כנראה מהסתם אוהב לכתוב. אגב, אומרים שהיום בישראל יש יותר כותבים מקוראים. וזה אני מכיר בעצמי, כי אנשים אינם קוראים כלום. שאל בן אדם, הוא אוהב אחד לא קורא כלום. מדפדף בכותרות בעיתון, לא בנייר, למה זה נגמר, אבל באינטרנט. אני קורא, ליד המיטה שלי ערימות של ספרים, קורא וקורא וקורא, ובקינדל ובעברית אמרנו גם, איזה ספר אני קורא. אז כן. איזה ספר אתה קורא עכשיו? בדפוס, אני קורא בדפוס רק מה שאין אותו באינטרנט. אין ברירה, אין ברירה. אז זה הספרים הוותיקים, כן, בדיוק, כי גם אני קורא בדיגיטל. אני רץ לקינדל, אין את זה. יש בזה עוד יתרון שאתה יכול גם לסמן. כשאתה קורא בקינדל, או כשאתה קורא בעברית, באנגלית, שזו שפה קשה, תראה, תוצר מילים אינסופי, איזו מילה שלא פגשתי בחיים, תוך שנייה אני מוצא אותה. כן. לא, זה כיף, החלק הדיגיטלי. אז 6 ספרים, אתה רוצה טיפה לספר מה עם 6 הספרים? זה האחרון, ומה הייחודי בו? כל פעם הרעיון הוא שאני מוסיף חומרים חדשים, כי אם אתם חושבים שפעם אחת קבעת משהו, ודעתך לא משתנה, זה טעות. אני לומד עוד דברים, רואה עוד דברים, ואז אני מוסיף אותם. מוסיף את הדברים הנוספים. למשל, משהו שלא כתוב בספר בכלל. לא כתוב בספר. עכשיו הוא יהיה בספר הבא. וזה, אני אומר לאנשים, תחשבו מי חייך אליכם ומי חיבק אתכם היום. למה? כי יום ללא חיוך, יום מעוך. יום ללא חיבוק, יום דפוק. בחיי, זה נכון. לא חיבקת אף אחד? לא טוב. לא חיבקו אותך, לא טוב. לא חייכת על מישהו? מדליק. נכון, אז זה דוגמה. הנה, זו תובנה שבאה לי, ואז התחלתי לפרק אותה לדברים. למשל, פה כתוב, חייך אליהם חייך. בעברית כותבים את זה אותו דבר. נכון. חייך חייך, אותו דבר. חייך אליהם חייך. אתה חייב לחייך, אתה חייב להגן על בהיותך. אף אחד אחר לא יכול לעשות במקומך. אבל אומר למישהו, אבל מה אני חייך? הוא לא חייך אליי. אתה מחכה שיחייכו אליך? כלומר, אתה בחיים מחכה שיעשו לך, ויתנו לך, ויבטחו לך. לא, תחייך, אחים יחייכו. כי אומרים שהחיוך מדבק. ללא ספק. החיוך מדבק. אם אתה נכנס מחייך, למה כולם מחייכים לך? כי אני חייכתי. ברור. ואם אתה רואה עם פרצוף 9 באב כזה, לא מתקדמים רחוק עם פרצוף 9 באב. אז בואו נעבור לעוד נושא שהוא מאוד מלמד,
כשרוצים ללמוד מאחרים. מה מקורות ההשראה שלך? אוקיי. אתה קורא, אתה פוגש, בדיוק. תספר לנו אני קצת. אספר לך. מה מקורות ההשראה שלך? מקורות ההשראה שלי זה בדרך כלל מקריאה, כי ככה כן, אבל בספרים עולם ומלואו, אני אספר לך, אני אומר את זה לנכדים, הרי אנשים לא קוראים. תקראו, עולם ומלואו. נכון שהכל באינטרנט וזה על הכיפק, בסדר. אז תקראו באינטרנט, תקראו ספרים, אל תסתמכו על טיק טוק. כאילו עולם שהעושר הרוחני מגיע מתוך טיק טוק, טעות, תקראו. ואני תמיד מצא את עצמי קורא, ומאוד אהבתי לקרוא ספרי היסטוריה, דיברנו על זה, ועד היום, ופילוסופיה. איך שאני אוהב ספרי פילוסופיה, בעיקר עליתי על הפילוסופיה המזרחית. עולם המזרח, אסיה אני מתכוון. מזרח אסיה, שזה זן וטאו. אני אוהב טאואיזם, חבל הזמן, אני יודע בעל פה טאואיזם, יש לי כל תרגום שיוצא בעברית של ספר הטאו, אני קונה אותו. הרי יש לך את זה, מה זה קשור? אני רוצה לקרוא את המתרגם הזה, כי הוא תרגם קצת שונה. יש לי את המקור, זה 81 פרקים, ספר בין 5,000 מילה. עדיף קצר וקולע ולא ארוך ומייגע. טאו, 5,000 מילה, כל העולם שם, מאוד קשה להבין, חייבים פירושים, כי זה נכתב לפני 2,000 שנה. אז יש לי פה את הטאו ויש את הזן, שזה שילוב, סביב זה אני הולך, זה העולמות הרוחניים שהשפיעו עליי. ואיך הגעת עליהם? וואי, אני מצא לחשוב. שמעת מישהו? היית בכנס? היית אני אגיד לך, לא זוכר שהלכתי לכנסי טאו וזה, אין כאלה דברים. בתור קורא כפייתי, אני תמיד הייתי הולך לחנויות ספרים. תמיד הולך לחנויות ספרים, ברור. והייתי קורא לזה המוזיאון, הייתי הולך למוזיאון. אתה יודע לשאדם, למוזיאון של מגרו היל. מי שזוכר, בשדרה החמישית בניו יורק, בהחלט. יש את המוזיאון של מגרו היל, סגרו מזמן, מי קונה ספרים שם? למטה, אתה רואה שתי קומות, וואי, הייתי נכנס. והייתי קודם כל הולך לספרי שיווק ומחירות, כי זה היה העיסוק שלי. עסקתי שיווק ומחירות, הייתי קונה ספרים, מבסוט, קורא אותם, בסדר, מקצועי. ועכשיו עליתי בפילוסופיה, פתאום אני רואה שיש גם כתוב Asian Philosophies, מאסיה, אני מסתכל, טאו וזן. נשמע מעניין, התחלתי לקרוא, נדבקתי. ניסים ממון תרגם את ספר הטאו, תרגום שביעי בעברית, קורא את ניסים ממון. למה? זה טוב, יש לו זווית אחרת. מדליק. וככה זה יצא. איך אתה בבקשה? בבית יש לי קירות שלמים של ספרים. קירות. דליה אומרת, אין לנו מקום לתלות תמונות בגלל הספרים האלה. קירות, ואז יש כזה פילוסופיה מערבית כמובן, ופילוסופיה מזרחית. מה בעיקר הדליק אותך כל כך להישאב למזרח, לפילוסופיה המזרחית? לפילוסופיה המזרחית. בודהיזם, לא דיברנו כמובן על זה, בודהיזם, אמרתי זה, כי פילוסופיה המזרחית היא מסתכלת על נפש האדם, בעצם היא פסיכולוגיה, זה מין שילוב של פסיכולוגיה ופילוסופיה, מסתכלת על נפש האדם. בסוף אנחנו בני אדם, רוצים להבין מה מניע אותנו, ואיך אנחנו מניעים אחרים, איך חיים ביחד, בקבוצה. פילוסופיה מערבית היא הולכת גם הרבה על לוגיקה ותורת ההכרה וכל הדברים האלה, נהדר בכיף. אם אני רוצה להסתדר עם בן אדם אחר, לחיות איתו ולראות מי אני עצמי, הולך לפילוסופיה מזרחית. אז בעצם זה משלים את העניין של המחירות, שמחירות זה קודם כל אנשים. אנשים ומחשבים. בדיוק. ולא מחשבים ואנשים. בדיוק. אלא קודם כל אנשים ומערכות היחסים ביניהם וכן הלאה. כן, בודהיזם. העיקרון הראשון של הבודה, העולם מלא סבל. אמיתי. זה המצב הראשוני הוא סבל. ואתה מגלה בדרך המתומנת, איך לצאת מהסבל. זה לא ככה? כן. העולם, אתה מסתכל החוצה, אז אני לימדתי עצמי תפוך חמסה שזה השמירה, איך לא לסבול? יש סבל, איך תצא מהסבל? סבל הוא לא רע, הוא מלמד אותך איך לא לסבול. זה בוא נדבר קצת על איך דיברנו על הזוגיות בעסק, כן. בוא נדבר על הדור הבא. עסקים משפחתיים זה נושא מרתק. איך אתה שילבת את הילדים בעסק? אני לא שילבתי אותם ברשותך, הם השתלבו. איך הם השתלבו? זה היה מיוזמתם, אנחנו לא עודדנו אותם, לא נעליים, לא כלום. וכשדנה, אצלנו שלושת הילדודס,
בני כמה הם? כן, 48, עוד 3-4 ימים, יש יום הולדת 48 לבת הבכורה, 42 עוד מעט, וכל 6 שנים, דליה החליטה כמובן, וכן, ו-36. הקוסמת כמובן החליטה, ואמרתי לה, ילד אחד, בסדר, 2, אמרתי לה, צריך שלישי. לא צריך, אמר, והכל, זוכרים את זה, הייתי הולך, ומאחורי הייתי עושה לה ככה. מאחורי, שלום, כולם צוחקים, שלישי. רגע, בני כמה הייתם כשהתחתנתם? מאוד צעירים, אני חטפתי אותה צעירה, לא נגיד שזה לא התפרסם. ברור שכן, הכרתי אותה בת 19. יפה. זה משהו, והתחתנו, ואתה היית בן? 21. ואני מבוגר ממנה ב5 שנים. לא יודע אם הוא אומרת שנגיד תגיד שלנו, נגיד שלא אמרנו. ואני הייתי בן 24. הבנתי. ואני כבר סקרנית, ואיפה פגשת אותה? הכרתי איתה בממר"ם. הדבר היחיד שיצא מהטכנולוגיה הזאת, המחשבים וכל זה, זה שהכרתי את אחיה בממר"ם, ואז הוא אומר לי, עד היום אני זוכר משפט המפתח, ומה הקטע? החיים זה צירופי מקרים שאתה לא יכול לחשוב עליהם, אתה לא יכול ליזום אותם, אתה מתגלגל בחיים. אני חיפשתי מכונית, היינו בממר"ם, חיפשתי לקנות מכונית, איפה פעם, אנשים לא יודעים את זה, איפה אתה מוצא מכונית? יש רק לוחות, מודעות בעיתונים המודפסים. 81, אין אינטרנט, אין כלום. אין יד 2. אז ידעתי שצריכים, הוא היה מנוי לעיתון הארץ. עיתון הארץ היה לו לוח כפול עם ידיעות אחרונות. עיתון הארץ יוצא בבוקר, מוקדם בבוקר. אז זה דיוויד אסיה, אח של דליה, הוא מנוי לעיתון הארץ. אני יכול בבוקר לתפוס אותו ביום שלישי בבוקר בממר"ם, לפתוח מהר מאוד את העיתון ולמצוא את המכונית שלי. באמת מצאתי את המכונית, אבל גם את האישה. הוא אומר לי, תגיד לי, יש לי אחות. אתה מוכן להכיר אותה? אמרתי, תשמע, אם היא לא מרביצה ולא נושכת, אני אבוא להכיר. נפגשנו לפני 52 שנה. מדהים. מאז זה היסטוריה, מאז אנחנו ביחד. מדהים. אבל גם בזה יש משהו שאני רוצה להבליט, כן. מה אפשר ללמוד ממך, בשמחה. כי היום אתה מקור ההשראה שלנו. לזרום עם ההזדמנויות, להגיד כן, כמו שאתה אוהב להגיד גם בסרטונים. כן, תיקחו את ההזדמנויות. כן. מקסימום לא תתקדמו עם זה, תגידו כן. נכון. כי אם אני אומר לא אגיע לשום מקום. נכון. על הכל להגיד כן. אתם יודעים, יש מודל האפסנאות, בארץ הכל, אולי אתה מדבר בשפה צבאית, פה כל החיים זה צבא. האפסנה היא שאתה בא לבקש משהו, קודם כל אומר לך לא. נכון. אחרי זה שואל, מה ביקשת? אני אומר כן, ועכשיו בוא תפרט. ואני אומר, תשמע, אני אמרתי לך כן, אבל לא מסוגל לדלבר את זה. התלהבתי, אבל לא יכול לעשות את זה. ואז המדעם מעריך את הכנות, והוא אומר שהבאת לו תשובה נכונה. אחרת אתה דובי לא, מכירים את הביטוי דובי לא. ברור. אז נחזור אל הילדים. כן. עסק משפחתי, אנשים ומחשבים. איך הילדים, אז 48, 42 ו... 36. יפה. זה דליה החליטה, כל 6 שנים. היא מסודרת. ברור, כל 6 שנים. אז הם מאוד אהבו, שלושתם אהבו ללמוד בארצות הברית, בניו יורק. הם אהבו מנהטן. רצו ללמוד במנהטן. אז כל אחד סיים שירות צבאי, למחרת עלה למטוס לניו יורק, למנהטן. אז דנה, הבת הבכורה הייתה 6 שנים במנהטן, חזרה ארצה, למדה שם, חזרה ארצה, ואמרה, אני אבוא לעבוד באנשים מחשבים. זהו. ביוזמתה. כן, ביוזמתה. היא מתאים לה, ומאז היא מארגנת את הכנסים הענקיים האלה של גוגל ואמזון, מפיקת כנסים בינלאומיים ורמה חבל לזמן, מאז. ואחר כך הבן, שהוא 6 שנים צעיר ממנה, אז אחרי 6 שנים שהיה בניו יורק, או קצת יותר, כי הוא גם עבר במזרח הרחוק, גם חזר ארצה ועובד באנשים מחשבים, והבת הצעירה היא מוזיקאית. היא מוזיקאית, גם זמרת וגם נגנית גיטרה, שבדרך כלל אין מישהי גם זמרת, גם נגנית גיטרה, או זמרת, או בקושי נגנית, אין הרבה, והיא בניו יורק, ממשיכה לחיות בניו יורק כבר 13 שנה, אני חושב. הבנתי. היא בניו יורק יותר, מה? 16 שנה בניו יורק. ואיך כשהם הגיעו לעסק, איך הם בחרו מה הם רוצים לעשות? דנה מאוד אהבה הפקות. להפיק אירועים, אז היא מפיקת אירועים. והבן? ובן גם מפיק אירועים. שניהם? כן, שניהם מאוד בהפקת אירועים. הוא מפיק אירועים בנושאים הטכנולוגיים שהוא יוזם אותם. היא יוזמת את האירועים, דנה יותר מפיקה אירועים עבור אחרים, שמזמינים אותם.
ובן הוא יזם את האירועים שלו, ומכין כמו The Future of AI, סדרת כנסים כבר בעד איזה 5 שנים. אז שניהם בעצם עוסקים בהפקה, כן. והם בחרו בזה. כן, כן, אני לא אמרתי מילה לאף אחד, לא דחפתי אף אחד לכלום. לא הזמנת אותם לעבוד אצלך ולא דחפת, וזה הכל היה יוזמה שלהם. בדיוק, כן. אני אגיד שזה גם עצה מאוד טובה למי שחושב על המעבר בין הדורות בעסקים המשפחתיים, לתת לילדים באמת לבחור. ומה עם הפנים קדימה? לאן אתה רוצה לקחת את אנשים ומחשבים? אתם חושבים על זה? אתה חושב? מה העתיד? כן. התחלת מפרינט, עברת לדיגיטל וכנסים ואתר ודיילי מיילי וספרים ו-what next? אני חושב את העתיד זה אלה שלוקחים את המושכות, יקבעו. זה כבר לא אני. מספיק. כל הכבוד. תן להם, לתת לאנשים האחרים, לשחרר. תשחררו. הנמר משחרר. מאוד חשוב לשחרר בחיים. אני מאוד מאוד מסכימה. זה קשה לשחרר? לי לא. ודליה שיושבת על הכספים, זה קשה לה לשחרר? ממשיכה לשבת, כי היא, מה שעושה הכי טוב בעולם, 3 הילדים לא בתחום שלה. והם לא בראש מהכיוון הזה. אז ממשיכה לשרת אותם, את כולנו. גם אנחנו ממשיכים לעבוד. בן אדם בן 77 עוד מעט, כל החברים שלי פנסיונרים, מה שנקרא, מזמן. אתה רוצה להיות פנסיונר? לא, נראה לכם, אני רוצה להיות. רואים שלא. למה אתה לא בפנסיה? הוא אומר, אוקיי, אני מחר בפנסיה. כבר הלכתי חודש שלם לים בבוקר, יאללה, כמה זמן עוד אפשר? קראתי כבר את כל הספרים יותר. ראיתי תוכנית, והלכתי לכל מה עכשיו? ככה אני קם בבוקר, הולך בכיף לעבודה, פוגש את החברים, את האנשים, מתחבקים, מחייכים, איזה כיף. וואו. בקומה מיוחדת שלנו, תבואו, אתם לא תאמינו מה אתם רואים. יש שם מאורת נמרים, חבל על זה, לא כל משרד מאורת הנמר, בקטע שלי, אבל איך שנכנסים בכניסה, רואים את זה. לא, מדהים, מדהים. אנחנו מתקרבים לסיום, וזה היה מרתק, למרות שאני מכירה אותך כל כך הרבה שנים. תודה. למדתי דברים חדשים. יש משהו ששכחתי לשאול ושאתה רוצה להוסיף? כן, אני רוצה להגיד משהו חשוב מאוד מאוד בחיים, שאנשים הודפים, אני קורא לזה מודל ההדיפה. הם הודפים, מה הכוונה? נניח, הנה אמרת לי, ממש נהניתי וזה, מה אני אמרתי? איזה מילה? תודה. אנשים שאתה אומר להם, נגיד, תראה איך התלבשת היום נהדר. לא, במקרה. תגיד תודה. הרי אמרתי את זה, אתה אמרת לי באמת שנהנית, נכון? אז מיד אמרתי תודה. לא, במקרה זה יצא לי. מה לא? קח את זה עליך. כי אנשים רגילים, אם אומרים להם משהו, הם אומרים, זה בטח לא טוב. תסתכל על הבית לא טוב. למה? איזה יום, הנה, ירון עושה עבודה נפלאה. ממש עבודה טובה. תודה. כן, תודה, בדיוק, תגידו תודה, מה יכול להיות? זה שהמשחק. אז אני רוצה להגיד תודה מעומק הלב, וגם ירון. שנינו רוצים להגיד תודה. אני רוצה לאחל לך עוד הרבה שנים של בריאות ונחת. תודה רבה. ובשורות טובות לכולנו בתקופה הקשה הזאת. לבלות ככה. בכיף, עם נמר משחרר, נמר מתמסר, לא דיברנו על המתמסר, אבל אני זכרתי מהסרטונים האחרים. אני מרגישה שעשינו משהו אחר ממה שפלי הנמר עשה בשיחות אחרות, אני מקווה שגם אתם. בעיקר הוא אוהב לקצר, והפעם סידרתי לנמר שלא יקצר, אבל הוא התמסר, והוא הלך איתי. אז תודה רבה, זה יצא משהו טוב ביותר. תודה רבה מכל הלב, גם אני. ירון, שמתם לב שנהניתי, נכון? תודה. רואים את זה. בוודאי רואים. הכל נראה אחרת. נכון. אתה מגיע, אתה מחייך, כולם מחייכים, הכל נראה אחרת. לא על מה לסבול בחיים. אמר בודה, הסבל קיים, תלמדו לצאת מהסבל. תודה רבה. בכיף, תודה לכם.